רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. חג עצמאות שמח לכולם. בסרטון הזה אני הולכת ללמד אתכם איך להכין יונת שלום כזו בדיוק, והכל מחומרים שיש בכל בית. אז מיד אחרי הפתיח נשמע צעד אחרי צעד איך מכינים את היונה, וגם תקבלו ממני מתנה קובץ להורדה ולהדפסה של יונת השלום, ככה שממש חוץ מחומרים פשוטים שיש לכם בבית לא תצטרכו שום דבר. אז תישארו איתי כאן מיד אחרי הפתיח, אנחנו מתחילים! הורים וילדים, חג עצמאות שמח! רוצים לקבל ממני ממש בעוד רגע המון דפי צביעה לכבוד יום העצמאות? כל מה שעליכם לעשות זה פשוט להירשם כאן למטה כמנויים לערוץ היוטיוב שלי. אחרי שתירשמו, פשוט שתפו גם את הסרטון עם עוד אנשים כדי שגם הם יוכלו ליהנות. מה שנותר לכם זה רק להשאיר את הפרטים שלכם פה בקישור למטה, ודפי הצביעה תוך רגע בדרך אליכם. אז בינתיים, חג עצמאות שמח, ניפגש בסרטונים הבאים. רעותי טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי. איזה כיף, אני ממש מתרגשת. ועוד רגע אנחנו מתחילים להכין את יונת השלום שלנו. אז כל מה שנותר לכם לעשות עכשיו זה להדפיס את הקובץ המצורף, כי די על נייר קשיח, על בריסטול, על שמינית בריסטול, ואנחנו מתחילים. אז השלב הראשון שלנו יהיה לגזור את היונה לפי הפסים. בואו, נתחיל. אז הנה, היונה שלי כמעט מוכנה. ולמה כמעט? כי עכשיו אנחנו הולכים להכין לה את הכנפיים המיוחדות ליונת השלום, ואותם אנחנו נעשה בצבעי כחול לבן לכבוד יום העצמאות. תוכלו כמובן לבחור באיזה צבעים שאתם רוצים. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים. עכשיו ניקח עוד שמינית בריסטול, או פשוט דף לבן, ועכשיו אני הולכת פשוט לצייר פסים כחולים, ממש כמו שיש בדגל ישראל. פשוט המון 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 פסים כחולים, יהיה לנו פס לבן, פס כחול, פס לבן, פס כחול, בואו תצטרפו, בואו ונתחיל. כדי לייצר בעצם פסים ישרים בצבע כחול לבן, אני יכולה להשתמש כדי שהפסים יצאו יחסית ישרים. בסרגל, ממש לא חובה, אפשר גם בלי סרגל. נצבע את הפסים בצבע כחול ובצבע לבן. בעצם את הצבע הלבן אין שום צורך לצבוע. נשאיר אותו כמו שהוא בצבע של הדף הלבן. עכשיו מה שנעשה, ניקח את הבריסטול שציינו עליו את הפסים. אגב, זה ממש לא חייב להיות ישר, לא חייב עם סרגל, אפשר פשוט לצבוע קצת כחול, קצת לבן, אפשר גם לעשות דוגמאות אחרות, לא של פסים. הכל בסדר, מה שתרצו לפי הלב שלכם. אז לפי היצירתיות שלכם, אנחנו עכשיו ניקח את הדף הזה ופשוט נקפל אותו לחלקים בצורה הזאת. הנה. פשוט נעצור, מסיים לנו מין אקורדיון, אתם רואים קיפול לפה, קיפול אחורה, קיפול לפה, קיפול אחורה. שיהיה לנו כמו מניפה כזאת, אוקיי? אז הנה המניפה שלנו בצבע כחול לבן, תראו מה קורה כשאני מקפלת אותה לשני חלקים. מנחשים? נכון, זה הולך להיות הכנפיים של היונה. אז עכשיו אני אקח את היונה שכבר עשינו מלפני כמה רגעים, ונעשה לה פשוט חתך קטן בזהירות עם המספריים. אני אמרה לכם איך. ממש כאן ביונה. אגב, אני לא צבעתי את היונה, השארתי אותה לבנה, אבל אפשר כמובן לצבוע אותה. אני מקפלת את היונה בזהירות לשתיים, עושה פה חתך קטן, ממש בגוף של היונה, רואים? מעולה! ובואו נכניס עכשיו את הכנפיים של היונה, היא כבר רוצה לעוף.
ושימו לב, הנה הכנפיים של היונה. אבל עכשיו מה שאני אעשה זה להרים את הכנפיים למעלה ולתת לה עידוק קטן. אנחנו עכשיו נעדק אותה ותהיה לנו פה יונת שלום. מי שרוצה עוד טיפה להעשיר ושיהיה גם את הכחול לבן מאחורה, כמובן אפשר להוסיף ולצבוע גם בצד האחורי של הבריסטול, ואז אתם תראו את זה גם כאן מאחורה. אז אנחנו נעדק עכשיו את הכנפיים. ומה אתם אומרים? אולי גם נוסיף לעלה זית לפה? פאפאם! אז הנה עץ הזית שלי. עכשיו אני פשוט יוריד ממנו כמה ענפים קטנים. הנה ענף ליונה. אז בואו נחבר ליונה שלנו את הענף. וואו, אפשר פשוט לחבר אותו עם מהדק. מצוין. אז הנה, ליונה שלי יש ענף של זית. נראה לי שהוא ממש ממש כבד לה. אני אוריד לה טיפה מהענף שלא יהיה לה כל כך כבד. אז הנה, יש לנו יונה עם עלה של זית. ובינתיים, מה שנותר לי לאחל לכם, זה שגם אתם, כמו יונת שלום, תעשו הרבה שלום אחד עם השני. כל אחד, נעזור אחד לשני, נוותר אחד לשני, ככה שבאמת יהיה לנו המון שלום פה בתוך עם ישראל. להזמנת מופעים והצגות לימי הולדת ולכל מטרה, חייגו למספר שמופיע כאן, או לחצו על הקישור שנמצא בתחתית הסרטון. להתראות! ראו טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. היום בסרטון הזה אני הולכת ללמד אתכם איך להכין ואיך לצייר מפה כזאת של ארץ ישראל. אז רוצים כבר להתחיל את היצירה? מיד אחרי הפתיח. אנחנו מתחילים! ראו טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. אז בואו נתחיל לצייר את מפת ארץ ישראל. אז נתחיל קודם כל מהחלק שנמצא בחלק התחתון של הדף. זה יהיה, מנחשים? נכון, הנגב. בואו נצייר איזה מין משולש קטן. יופי, המשולש הקטן הזה, אלה הם ערי הנגב ואזור ערי אילת. נוסיף גם את ים המלח. יופי. מכאן נעלה כלפי מישור החוף בצורה הזאת. נמשיך את הקו של ים המלח אל, נכון, הכינרת, שכולנו כל כך אוהבים להתרחץ בה. ומכאן נעלה ישר אל הכרמל בצורה הזאת. וכאן נצייר את רמת הגולן. והנה, המפה של ארץ ישראל מוכנה. אפשר גם להוסיף פה קו ככה קטן שמפריד בין ערי הגליל שנמצאים בצפון מעל אזור הכנרת אל רמת הגולן. ועכשיו בואו ונצבע את המפה שלנו. מוכנים? אז הנה, מפת ארץ ישראל שלנו כבר ממש מצוירת. וכל מה שנותר עכשיו זה לצבע אותה בצבעים שמיוחדים למפה. אז הנה הצבעים שכבר הכנתי. צבע כחול. מנחשים את מה נצבע בצבע כחול? נכון, את הים, ים התיכון, את הכנרת, את ים המלח, את כל מה שיש בו מים. ויש לי פה גם צבע ירוק בעיר. בצבע ירוק, אפשר להסתפק רק בצבע ירוק אחד, אם אין לכם כמה גוונים של ירוק. וצבע חום. אז איך אנחנו צובעים? בואו, תצטרפו, אני הולכת להראות לכם איך אנחנו הולכים לצבוע את המפה המיוחדת של ארץ ישראל היפהפייה שלנו, בצבעי מפה מיוחדים. קדימה, בואו, אנחנו ממשיכים. בואו ונתחיל לצבוע קודם כל את האגמים והים. בואו נתחיל קודם לצבוע את מקורות המים שיש לנו בארץ ישראל.
זהו, הים התיכון. הים שכולנו הולכים לשחות ולשחק בו בחול. הנה, אז צבענו את כל מקורות המים של ארץ ישראל. את הים התיכון, את ים המלח ואת אגם הכינרת. אם הייתי יכולה, הייתי ממשיכה לצבוע גם כאן למטה. נעשה פה נקודה כחולה לים. סוף. אפשר אפילו להוסיף בטוש את ים סוף הנחמד בצורה הזאת. עכשיו, בואו נמשיך לצבוע את המפה של ארץ ישראל. הבאתי שלושה גוונים מיוחדים, ירוק, בעיר ירוק כאב וחום. בואו נצבע לפי הגבעים. נתחיל מאזור החוף. אזור החוף הוא אזור ממש נמוך. לכן נצבע אותו בצבע ירוק בעיר. גם האזור שנמצא קרוב לכינרת ולים המלח זה אזור יחסית נורא נמוך. לא סתם קוראים לאזור שפה בקעת הירדן או בקעת ים המלח, כי זה ממש מקום עם בקע, ממש מקום נמוך. אז בואו נצבע את כל המקומות הנמוכים בארץ בצבע ירוק בעיר. יופי. עכשיו נמשיך עם הירוק הקה יותר. ואיפה שיש הרבה הרים גבוהים, אני אצבע ממש בצבע חום, נכון. את הרי הגליל הגבוהים. את הרי יהודה והשומרון. את הרי הנגב. ואפילו את הערים שנמצאים ממש כאן למטה. את הרי אילת. וגם את רמת הגולן נצבע בצבע ירוק חום. יופי. כאן מי שרוצה להוסיף את צבעי החום והמדבר, זה כבר אזור סיני ליד מצרים, נכון? נצבע גם את הרי מדינת ירדן. אז מי שרוצה מוזמן להוסיף בנקודה גדולה את הבית שלו. כן, חפשו את הבית שלכם פה על המפה ואל תשכחו לסמן אותו. אפשר גם להוסיף את המילה ישראל. אז הנה, מפת ארץ ישראל שלנו מוכנה. אתם מוזמנים להוסיף את השם ישראל על המפה, או להשאיר אותה ממש ריקה, כמו כאן. אבל אל תשכחו לסמן איפה אתם גרים בארץ ישראל. וכמובן, אל תשכחו, אל תציירו רק את ארץ ישראל, לכו לטייל בכל ארץ ישראל. ובינתיים, אני מזמינה אתכם להמשיך לראות את כל סרטוני היצירה של רעותי. היי חברים, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם מהסרטון, אני מאוד אשמח אם תפיצו אותו ותשלחו אותו לעוד אנשים שזה יכול לשמח אותם או לעזור להם. אם תוכלו לסמן פה לייק ולהירשם כמנויים בערוץ היוטיוב בכפתור האדום כאן למטה, זה יכול ממש לעזור לערוץ לגדול ולצמוח. אז אני מאוד אשמח אם תעשו את הפרגון הקטן, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, תפיצו את הסרטון, וככה נוכל להיפגש לעוד סרטונים. להזמנת מופעים והצגות לימי הולדת ולכל מטרה, חייגו למספר שמופיע כאן, או לחצו על הקישור שנמצא בתחתית הסרטון. להתראות! ראותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי. הדגל שלי הוא כחול ולבן. שלום לכולם. חג עצמאות שמח. כמה שאני מתרגשת, כי בסרטון הזה אני הולכת ללמד אתכם איך להכין דגל ישראל כזה ממש. דגל ישראל שאתם תכינו בעצמכם מחומרים שיש בכל בית. וכמעט שכחתי, הכנתי לכם גם הפתעה. תוכלו להוריד את הקובץ של דגל ישראל בדיוק כזה להדפסה. זה נמצא ממש כאן, בתיאור הסרטון. כאן למטה תוכלו ללחוץ על הקישור, להוריד את הקובץ, וכמובן, נכין אותו יחד, שלב אחרי שלב. אבל כל זה יקרה מיד אחרי הפתיח, אז תישארו איתי כאן. חג עצמאות שמח!
רעותי, טי, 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 כולם ביחד תשמחו איתי. אז בואו ונראה שלב אחרי שלב מה אנחנו צריכים כדי להכין את הדגל ישראל על המקל. אז קודם כל, שלב ראשון, אם לא הורדתם עדיין את הקובץ כאן למטה, אתם מוזמנים ללחוץ כאן על הקישור שנמצא ממש פה למטה בתחתית התיאור של הסרטון, ולהוריד את הקובץ שלנו להדפסה. חוץ מזה, אנחנו צריכים כמה חומרים נורא נורא פשוטים, חומרים שיש כמעט בכל בית. אנחנו צריכים מקל כזה, זה מקל של שיפוד, רק להיזהר רק להיזהר מהצד אחד, עדיף להחזיק אותו תמיד כלפי מטה, שהצד האחד יותר נמצא כלפי מטה, להיזהר עם זה. ונצטרך גם מספריים, דבק, ואפשר מהדק במקום דבק סלוטאפ, וצבע, מנחשים איזה צבע? נכון, צבע כחול. אז נצטרך גם צבע כחול, ובואו ונתחיל. אז אחרי שהורדתם את הקובץ להדפסה, אני ממליצה לכם להדפיס אותו על נייר קשיח, אבל אם אין לכם שמינית בריסטול, גם בדף רגיל של מדפסת זה בסדר. אז שלב ראשון, בואו נתחיל קודם לצבוע את הדגל ישראל שלנו. נצבע את הדגל כמובן בצבע כחול. אז הנה, צבעתי את דגל ישראל שלי בצבע כחול לבן. אז עכשיו בואו נגזור את הדגל לפי קווי המתאר שלו. קדימה, תצטרפו אליי. אז הנה, הדגל ישראל שלי ממש כבר מוכן. גזור וצבוע וממש מוכן להדבקה על המקל. אז הפעם מה שאנחנו נעשה, דווקא עכשיו נחזיק את החלק עם השפיץ למעלה, כי גם ככה הוא הולך להיות מודבק, ועדיף שהוא יהיה מודבק מאחורי הדגל בצורה הזאת, וככה בעצם אף אחד לא אמור להיפגע ממנו, ממש בזהירות שעובדים עם מקל שיפוד, כי זה עלול לדקור. אז עכשיו אני לוקחת חתיכת קטנה מהדבק שלי, ומדביקה ממש כאן מאחורה, כדי שהמקל לא יזוז. והנה, דגל ישראל שלי ממש מוכן. אני לא יודעת מה איתכם, אני ממש מתרגשת שכבר יש לי דגל ישראל שהכנתי בעצמי לכבוד יום העצמאות. אז כל מה שנותר לי לברך אתכם זה חג עצמאות שמח. צאו לטייל בארץ ישראל, תניפו את הדגלים שלנו של מדינת ישראל למעלה. נהיה תמיד תמיד שמחים וגאים במדינה שלנו. חג שמח ילדים, וכמובן ניפגש בסרטונים הבאים. הורים וילדים, חג עצמאות שמח. רוצים לקבל ממני ממש בעוד רגע המון דפי צביעה לכבוד יום העצמאות? כל מה שעליכם לעשות זה פשוט להירשם כאן למטה כמנויים לערוץ היוטיוב שלי. אחרי שתירשמו, פשוט שתפו גם את הסרטון עם עוד אנשים כדי שגם הם יוכלו ליהנות. מה שנותר לכם זה רק להשאיר את הפרטים שלכם פה בקישור למטה, ודפי הצביעה תוך רגע בדרך אליכם. אז בינתיים, חג עצמאות שמח, ניפגש בסרטונים הבאים. רוצים לקבל דפי צביעה של רעותי בחינם ליום העצמאות? כל מה שעליכם לעשות זה להירשם כמנויים לערוץ היוטיוב ולשתף את הסרטון. מלאו את הפרטים בקישור למטה והופ, דפי הצביעה בדרך אליכם. רעותי, טי, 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 רעותי, טי, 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 כולם ביחד תשמחו איתי. טי, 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 טי. חג עצמאות שמח, איזה כיף! היום בסרטון אני הולכת ללמד אתכם איך להכין ואיך לצייר את סמל המדינה, כן, את סמל מדינת ישראל, ממש כמו פה, כמו הסמל האמיתי. וכל זה ממש בשתי דקות. תצטרפו אליי, מיד אחרי הפתיח. אנחנו מתחילים! רעותי, טי, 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 רעותי, טי, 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 כולם ביחד תשמחו איתי. טי, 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 רעותי. הורים וילדים, חג עצמאות שמח!
רוצים לקבל ממני ממש בעוד רגע המון דפי צביעה לכבוד יום העצמאות, כל מה שעליכם לעשות זה פשוט להירשם כאן למטה כמנויים לערוץ היוטיוב שלי. אחרי שתירשמו, פשוט שתפו גם את הסרטון עם עוד אנשים כדי שגם הם יוכלו ליהנות. מה שנותר לכם זה רק להשאיר את הפרטים שלכם פה בקישור למטה ודפי הצביעה תוך רגע בדרך אליכם. אז בינתיים, חג עצמאות שמח, ניפגש בסרטונים הבאים! סמל המדינה מורכב מארבעה חלקים, מגן, שני גבעולי עלי זית בצדדים, מנורה, וכמובן מהכיתוב של המילה ישראל. בואו ונתחיל לצייר את הסמל. נתחיל לצייר את המגן, שעליו מצויר כל הסמל של מדינת ישראל. זהו המגן. למגן נכתוב פה למטה את השם ישראל. עכשיו נעלה מכאן שני ענפים, יודעים של מה? נכון, של עץ זית. לענפים של הזית יוצאים פירות ועלים. פירות ועלים. עכשיו, אחרי שציינו את שני גבעולי הזיתים, את השם ישראל, בואו נצייר את המנורה. כדי לצייר את המנורה, נתחיל במלבן כזה ארוך. נעשה את אותו מלבן, אבל הפעם טיפה יותר קטן. ממש נראה קצת כמו עוגת קצפת. פה את המלבנים האלה נחלק לשלוש. עכשיו נתחיל לצייר את המנורה. את סמל המדינה אפשר לצבוע בצבעים של כחול וצהוב או כחול ולבן. אז בואו נתחיל קודם עם הצבע הצהוב, נצבע את עלי הזית, את המילה ישראל ואת המנורה. אז הנה, סמל המדינה שלנו ממש מוכן. גם ציירנו אותו, גם צבענו אותו. עשינו את המנורה, את עלי הזית, את הכיתוב ישראל, לצורת המגן, ואת כל מה שמיוחד בסמל המדינה שלנו. ובינתיים, מה שנותר לי לברך אתכם זה חג עצמאות שמח. להתראות ילדים. ניפגש בסרטונים הבאים. רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי. הורים וילדים, חג עצמאות שמח. רוצים לקבל ממני ממש בעוד רגע המון דפי צביעה לכבוד יום העצמאות? כל מה שעליכם לעשות זה פשוט להירשם כאן למטה כמנויים לערוץ היוטיוב שלי. אחרי שתירשמו, פשוט שתפו גם את הסרטון עם עוד אנשים כדי שגם הם יוכלו ליהנות. מה שנותר לכם זה רק להשאיר את הפרטים שלכם פה בקישור למטה ודפי הצביעה תוך רגע בדרך אליכם. אז בינתיים, חג עצמאות שמח, ניפגש בסרטונים הבאים. חג עצמאות שמח. איזה כיף. בסרטון הזה אני הולכת ללמד אתכם את השיטה הכי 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 קלה לצייר
דגל ישראל ממש בעצמכם. וכל זה תוך שתי דקות, אולי אפילו פחות. אז יישארו איתי, מיד אחרי הפתיח, אנחנו מתחילים. ראותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. כדי לצייר את דגל ישראל היפה שלנו, נעשה שני פסים. פס אחד עליון בחלק העליון של הדף ופס אחד תחתון. אני אשתמש בסרגל כדי שהפסים יצאו לי עם מדויקים, אבל כמובן אפשר גם בלי סרגל. עכשיו, כדי לצייר את המגן דוד, נצייר משולש. הנה, ועכשיו שימו לב, אני עושה את המשולש הפוך. כלומר, החלק הזה שנמצא כאן למטה יהיה עכשיו כאן למעלה. דגל ישראל שלי ממש מוכן. עכשיו נצבע אותו בצבע כחול. אז הנה, דגל ישראל שלנו מוכן. אתם מוזמנים להוסיף לו אולי מקל כאן בצד אם תרצו, שהוא יכול להתנפנף לכם ככה ברוח ותוכלו לאחוז בו. ואפשר גם להשאיר אותו ככה פשוט. אני ממש אשמח לשמוע איך יצאו הציורים שלכם. תספרו לי. ובינתיים אני אברך אתכם בחג עצמאות שמח. תהנו וניפגש גם בסרטונים הבאים. להתראות. רוצים לקבל מראותי במתנה עשרות דפי צביעה? זה פשוט, זה אפילו כיף. מצטרפים למשפחה של ראותי, נרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב כאן בכפתור האדום. כותבים את הפרטים שלכם בקישור המצורף בתיאור הסרטון, ועשרות דפי צביעה נשלחים ישר אליכם. איזה כיף, ניפגש! רכזי תרבות, קהילה, רכזי חינוך ומנהלי מתנס, מגיעה לקהילה שלכם מתנה ממני, מראותי. הצגה דיגיטלית על כוחה של התודה, ובנוסף סרטון הקדשה אישי ממני לילדי הקהילה. אז איך מקבלים? פשוט מאוד, ממלאים את הפרטים כאן בקישור המצורף בתיאור הסרטון, וההצגה בדרך אליכם. ניפגש!